صغير نسوينه صغير كلته بينو حمص. ده أكل شلي صح. هاي يحشوها محشمة تبيت. هاي العروقة تنقلي هوني. טעים מאוד, קובה, קובה בורגול, השורשים העיראקים שלי, אימא שלי באה מעיראק, אבא שלי נולד בעיראק ואחרי זה היה בפרס. אתה וחד, לג'ינו, וולד, ומה יג'ינו בניתי? יג'יבו על קעקת מנמילה, יחלון חלקון ויקלוה. חוש אקל, אקל עיראקי, טייב, כל שני אקל, תביט. היי במיה, ביה לחם, חמד חלוב. והי סומיס, ثوم ونعناع وام حامد حلو بيها لحم. هاي بامية إلى واحد ما يغيب بيها لحم سوى بامية بوحدة ام حامد حلو. أنا أحب كوبا مود يا شباب. משנת 42 אברהם סלמון הקים את העסק הזה. הוא עלה בעלייה הבלתי לגלית וכל המתכונים הגיעו שם לפי הזיכרונות שלו מבית אימא ואבא בעיראק, והוא החליט לפתוח עם הילדים שלו, וכיום מנהלים את המקום הזה כבר דור שלישי פה. מה ספרג'ל? עכשיו אין ספרג'ל, אין. בעיראק נולדתי, אני באתי בגיל 4, אני לא זוכר כלום. מה עשו ההורים בעיראק? גם אותו דבר, אבא שלי, סבא שלי, כולם בעבודה הזאת. את המקום הזה אני מכיר לפני 40 שנה, יותר אפילו. אני מאוד אוהבת מאכלים עיראקיים. אכל מליח מליח טעים, טעים, טעים. في عروق في سمبوسك الحمص وفي ميات حتى لا تخل رز ب لوز اكو لوز اكو بحلوة سمك كوبا دلاف هذا كبة حمراء. לא, בית אבא היה מפולין דווקא. אנחנו היינו צ'ולט היינו אוכלים. החלפנו את הצ'ולט בקובה. אנחנו נפגשים פה כל יום שישי, ובשמחות מזמינים אצלהם. אנחנו בנינו הרבה מסעדות בחיים. ומה שבנינו, האמיתי, זה מה שאימא שלי רצתה. אימא שלי הגיעה מעיראק, הגיעה ילדה בת 11 לישראל. היא במשך 55 שנה עבדה במטבח עיראקי. אני בוגר תדמור, ואחרי תדמור באתי לעבוד איתה, אז אני עובד איתה 22 שנה. יש לנו המון לקוחות מחוץ לארץ, מניו יורק, מקליפורניה, היום באו לקחו אוכל, הגיעו לארץ. מגיעים אלינו מאנגליה, מהודו, מגיעים אלינו אפילו מסרי לנקה. אנחנו שומרים על המסורת של האוכל. בימי חמישי עושים אך ורק סלונה, בקישרי ואינגרי. בימי שלישי אנחנו עושים את הסיג'וק במרק. בפאצ'ה זה צריך כמעט 50 שעות בתנור, ושלוש ימי הכנה. העיראקים בעיראק זה האחים שלנו, היהודים והערבים ביחד. מי שיודע להכין אוכל מהלב שלו, זה האוכל שינצח את כולם.